אבל היום אני רוצה לרכז דווקא את המפגש שלנו לדבר על הלילה לפני המבחן. וזה התרגיל שאני ארצה שאנחנו נדבר עליו עכשיו. זה איזשהו תרגיל שבו אני מכניסה את הידע בתוך הראש שלי, מרכזת אותו בתוך הראש שלי ונותנת ויז'ן, מזרימה אנרגיה למבחן שלי למחרת. בדרך כלל כי בבוקר לנו זמן אולי, אז זה טוב לעשות את זה בלילה לפני. תדמיינו שאתם נכנסים לתוך חדר, וכל החדר מבולגן. אתם, במקום שיש לכם מגירות, שהדברים מסודרים בחדר, לקחתם את את החומר במגירות שלכם, שפכתם בתוך החדר. הכל מבולגן, עכשיו אתם רוצים לשלוף משהו, למצוא משהו. תצטרכו המון, הרבה זמן, וזה למצוא את הדבר שאתם רוצים, כי הכל בבלגן. ככה גם הראש. אם בראש יש לנו המון בלגן, יהיה לנו מאוד קשה, נגיד שאני אחר כך במבחן, לשלוף את הידע, להגיע אליו, שהוא יהיה לי נגיש, כי הכל יהיה לי בלגן בתוך הראש. אז גם בתרגיל של היום, אנחנו נדמיין, אני אכניס אתכם כמובן להרפיה, ואנחנו נדמיין שאנחנו נכנסים לתוך הראש, אתם כאילו מטיילים בתוך המוח שלכם. שימו לב, אתם יכולים אפילו לבקש להיכנס לאזור שהוא אזור אחסון הידע שלכם, האזור הלמידה שלכם. כאילו אתם נכנסים מתוך הראש לאיפה שאתם מגיעים. פשוט תבקשו להיכנס לאזור הידע שלכם. תראו איך הוא נראה. תראו שהוא בבלגן, אתם מסדרים אותו. תדמיינו שאתם שמים שם, כאילו יש לכם מגירות, מגירות, ועל כל מגירה אתם שמים פתקים, מאירים אותם, וכאילו אתם מסדרים את הידע שלכם בתוך הראש. ותראו מגירה אחת, אתם יכולים לצבע אותה, להאיר אותה, אנחנו נזרים לשם אור, ושימו שם עליה כותרת, תכתבו עליה, תראו בגדול, ששם אתם שמים את הידע של המבחן. איזה מבחן שיש לכם? תראו אותו רשום שם, אתם שם מרכזים את הידע. אתם כרגע לא לומדים פיזית, אבל אתם כאילו מדמיינים, שאתם מכניסים למגירה הזאת את הידע של המבחן הזה, ואתם מסמנים את זה, אתם רואים איפה הוא נמצא, תנסו באותו רגע גם להרגיש, אתם תרגישו תחושות בתוך הראש, איפה זה נמצא בתוך הראש שלכם. ואתם מזרימים לשם אור, אתם מאירים את המגירה הזאת, תראו שהיא מאוד מוארת, והיא מאוד נגישה לכם, אוקיי? זה החלק הראשון של התרגיל. בחלק השני של התרגיל, אוקיי, אנחנו יודעים, ריכזנו את הידע כאן, אחר כך אנחנו יוצאים ומדמיינים מולנו את המבחן מחר. אני רואה את עצמי במבחן, אני רואה את עצמי יושבת, אוספת את האנרגיה שלי, מדמיין שאני פותחת את הופכת את הדף או מה שלא, איך שלא נראה המבחן שלכם. ותראו שאתם, לא משנה מה השאלות שם, אבל אתם רואים שיש שם שאלות שהן בהירות לכם, אתם ישר רואים איך אתם שולפים את התשובות, אתם עונים מהר, אתם מרגישים שאתם בתוך החומר, מסיימים מהר את המבחן, אתם מרגישים טוב עם עצמכם, שאתם בריכוז מלא, בידע מלא, ואתם מצליחים במבחן ממש. תדמיינו את התמונה הנעלה ביותר, איך אתם עושים את זה בצורה הכי הכי טובה, את התמונה הכי נעלה שלכם. תראו אתכם, בשקט, ברגיעה, עושים את המבחן, אתם מחוברים למורה, לידע שהמורה העביר לכם את זה. תראו את התמונה הנעלה ביותר. את התמונה הנעלה ביותר, כמובן, אנחנו מטמיעים פה, באזור התת מודע, או בלב, או בתוך הראש שלכם. ממש אתם סופגים את התמונה הזו, וככה אתם נכנסים לשינה, הולכים לישון. עם המחשבות החיוביות, עם משפטים חיוביים שאתם אומרים לעצמכם. אוקיי? אז נתתי לכם קצת טיפים, ויש לנו תרגיל, ואנחנו עכשיו נעשה אותו. אני מקווה שיביא לכם הרבה הצלחה במבחנים. אתם יכולים לספר לי אחר כך, לכתוב לי, או לכתוב ביוטיוב כשהסרטון יעלה, איך התרגילים האלה עוזרים לכם בחיים. זה מאוד מאוד יעזור לי וגם יעזור לתלמידים אחרים שיראו את הסרטונים לעזור להם. טוב, אז קודם כל אתם יכולים לעשות את זה בשכיבה או בישיבה, איך שנוח לכם. אז לשבת או לשכב בנוח.
תשחררו את כל המחשבות. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. גידו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות. תנשמו עמוק. פעם שנייה לנשום עמוק. ופעם שלישית לנשום עמוק. ולהתרכז בנשימות שלכם. להרגיש את הגוף, את השרירים. שחררו את כל המתח מהרגליים, כפות הרגליים, שוקיים, ירחיים. תרפו את הבטן, האגן. חזה את הגב. תרפו את הכתפיים, השכמות, הידיים. תשחררו את הפנים, את האיברים בפנים. תשחררו את כל הגוף. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. נספור מ-10 עד 1. ולאט לאט תרגישו רגועים ונינוחים יותר. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. כל בסדר. דמיינו שאתם נכנסים לתוך הראש שלכם, תוך המוחות שלכם, בכל דרך שזה בא אליכם. לא להתאמץ, להרפות. תבקשו להיכנס לתוך הראש. תבקשו להיכנס לאזור הידע, לאזור בתוך הראש ששם אתם אוספים את כל הידע. שם נמצא החומר שלמדתם למבחן. אתם יכולים לדמיין כאילו שאתם נכנסים למין חדר קטן בתוך הראש, לאיזשהו מקום. תראו שיש שם מין ארון כזה עם המון מגירות. אם יש בלגן באזור הזה, תתחילו לסדר אותו, להאיר אותו, לפתוח. דמיינו שאתם אוספים את הידע ומסדרים אותו במגירות. לא צריך לקחת הרבה זמן. פשוט תחשבו לזה ואתם תראו שזה קורה. אתם מהירים, פותחים את האזור הזה. ותראו מגירה אחת שתגדירו אותה,
ששם נמצא הידע שלכם, כל מה שלמדתם, למבחן מחר. אפילו תכתבו עליה, שימו עליה פתק, תאירו אותה, תצבעו אותה באיזשהו צבע, שתוכלו לזהות אותה. ותראו שאתם מסדרים בתוך המגירה הזאת, את כל הידע של המבחן למחר. את הנושאים שהכל מסודר ונקי, והחומר של הידע שלמדתם נמצא בתוך המגירה. דמיינו שאתם שולחים אליה אור, קרן אור, ואתם מתחילים להאיר, המגירה הזאת מתחילה להיות זוהרת, מוארת, כך שאתם רק תרצו להגיע אליה, אתם ישר תזהו אותה. וגם האור ייתן הרבה אנרגיה לידע שצברתם, ששמתם בתוך המגירה. תנסו להרגיש באינטואיציה שלכם או בתחושות איפה נמצא הידע הזה בתוך הראש שלכם. יכול להיות שתרגישו בתוך הראש מקום שהוא שונה, שיש שם איזה מין זרימה כזאת, או מין לחץ קטן. לא להתאמץ להרפות, תנסו להרגיש איפה נמצא המקום הזה, מקום של הידע. תזרימו לשם הרבה אור למקום הזה. תנסו לזהות, להרגיש, לדעת, לחוש, ובאינטואיציה. איפה אתם שומרים את הידע למבחן, איפה הוא נמצא, ותראו אותו שם, מסודר ומואר. תדמיינו מול העיניים שלכם. תראו את המחר, את השעה שאתם נכנסים למבחן. תראו אתכם רגועים, נינוחים, בטוחים בעצמכם. אתם יודעים שאתם תצליחו. תראו אתכם יושבים, והדף של המבחן או כלי שדרכו אתם עושים את המבחן מולכם, נמצא על השולחן, תראו אתכם הופכים, עושים את המבחן, תראו שכאילו כל השאלות שלכם ידועות לכם, התשובות מהר מאוד זורמות אליכם. תראו שאתם יושבים ועושים את המבחן בצורה הנעלה ביותר. תראו שאתם מחוברים למורה שכתב את המבחן, והידע שלו זורם אליכם, והידע מתוך הראש שלכם זורם אליכם בקלות להכרה. אתם עושים את המבחן בצורה הנעלה ביותר, בביטחון, בשקט, ברגיעה. אתם מסיימים אותו מהר, אתם מגישים אותו מהר. תראו את התמונה הנעלה ביותר. איך אתם רוצים שיהיה במבחן מחר? תגידו לעצמכם, כוח ללמידה בידיים שלי. אני מזמנת לעצמי למחר, למבחן, את איכויות הלמידה הטובה ביותר. תרגישו שאתם יכולים ואתם מצליחים. תבקשו מכל הכוחות שלכם לזרום אליכם
לאנרגיה האסטרלית לזרום אליכם למחר. כיתו לעצמכם, אני מצליחה, אני סומכת על עצמי, אני מאפשרת לכל הכוחות שלי לזרום לתוכי. אני מאמינה בעצמי וביכולות שלי. אני אוהבת את עצמי כמו שאני. אני הרמונית שלמה ומושלמת לעצמי. בנים יגידו את זה בשפה שלהם. תרגישו שמחר יהיה לכם את היום המוצלח ביותר. כוח הוא בידיים שלכם. ידעו שאתם מרפים, מבטרים, משחררים עכשיו.